צינור הנפט פרוס לאורך כביש הערבה, ושם במהלך תיקון הייתה תקלה, ולמעשה נשפכו מיליוני ליטרים של נפט גולמי שחור בכל הערוצים שנכנסו לשמורת הטבע. כל השמורה זוהמה ברשת של ערוצים שחורים מנפט, כמובן כולל פגיעה בצומח, בעצי שיטה מפותחים, בבעלי חיים, בכל המערכת האקולוגית של השמורה. את הפנייה קיבלנו מחברת בליידוורקס, שהיא סיפקה את צילומי האוויר לאירוע בריל טיים. היא מפעילה רחפנים מכמה סוגים, שהם צילמו את השטח למעשה כל יום, אבל היה נדרש לתת מערכת שתאפשר לשתף את המידע. ארקג'ס אונליין מאפשר בשעות ספורות להקים מרכז שליטה לכל המידע שזרם, לכל הגורמים שניהלו את האירוע, בנתונים נגישים, בניתוח של נתונים, אפשרות לקלוט נתונים מהשטח, אפשרות לייצר תאום, קורדינציה בין כוחות שונים. האירוע הזה התפתח, ובעצם תוך כדי תנועה התברר שעומד לרדת גשם, הייתה סכנה גדולה שהגשם ייצור זרימות עיליות על פני השטח בערוצים המזוהמים, כמו שהזכרתי, והשלוליות עם הנפט יזרמו למפרץ אילת. אחראים כמובן נכנסו לתהליך מאוד מזורז של שאיבת הנפט. שאיבת הנפט הפעילו עשרות רבות של מסעיות עם משאבות שנכנסו לשטח ושאבו את הנפט. כל שאיבת שלולית נפט הייתה מלווה באדם עם קולקטור, האפליקציה הסלולרית מבוססת מיקום, שכל שלולית שנשאבה נקלטה למערכת, ושוב פעם מיד זה עולה לענן, כולם רואים. פתאום היה צריך לחשב נפח של הרמה, פינו הרבה מאוד אדמה מזוהמת לאתר פינוי, ונוצרה שם הרמה, אבל איש לא ידע להגיד כמה מטר קוב של אדמה נאספה. לקחנו את הנתונים, הכנסנו לספיישל אנליסט, ואתה מקבל בתוך זמן קצר את נפח הרמה. באירוע כזה שיש כל כך הרבה גורמים משולבים, המערכת הזאת, ה-ArcGIS Online, אפשר לנו להנגיש את המידע לכולם ביחד, וגם ליצור תחושה של שיתוף ושל שקיפות ושל אמון, שכל הנתונים נמצאים על השולחן. היינו כל הזמן בקשר עם אנשי התמיכה בסיסטמטיקס, קיבלנו עזרה בכל דבר, החל מטיפול או פתרון בעיות בתוכנה עצמה, עצות טובות בשילוב של מידע. שנים ארוכות אני בעולם ה-GIS, החל משנים שעבדתי בקק"ל, בתחום הייעור. הכוח טמון היום בשיתוף. והכלים של ESRI, ה-ArcGIS Online במקרה הזה, הופכים את זה לקל מאוד ולנוח מאוד. הכלים האלה מהווים מהפכה של ממש. צריך רק ללכת עם זה קדימה הלאה.